בואו תראו. גן חיות טרופי. ראיתם עושים מה זה? את יודעת מה זה העשן הזה? זה לחות. יוצרים סביבה של הרבה לחות. בואו תתקדמו, בואו נראה מה יש פה. בואו, קחי את הדר. בואו, כדאי לך לבוא, נועה איתנו. בואי, אני מצלם, בואי. וואי, תראי איזה נחש. תראו אותו למטה. כן, איך הוא שולט בכל הגוף שלו? זה לא מסתבך לפעמים? רגע, תראי את הראש, בואי תראי את הראש של הנחש. תביאי את הדר, בואו נראה. בואו נראה. אני לא יודע אם הוא הרסים. יהודית לבקות הדר, ראית את הנחש? תראה את הציפור שמה. איפה? שמה חכה שתתקדם. יאללה, בואו, תעלו. תראה את הציפור, תראה את הציפור, אבא. תעלו, בואו נעלה נראה. נו, עלו. ראית איזה צפרדע? איזה קטנה היא. הדר, ראית את הצפרדע? תראי לה את הצפרדע עצוב. הנה, יש שם צהובים שניים. יש פה מלא. יש פה מלא. תראי כמה, הדר, תראי כמה צפרדעים צהובים. הדר, ראית את הציפורים האלה? איך קוראים להם? איך? קלאו דוגוני. איפה אבא שלה? לא נורא. בואו. כן, תראי. תראי לי אותה שתראה את זה. תראי מה יש פה במים. מה יש במים? בואו תראו. אין כלום. יש פה קבין. נו, ראינו, תראי. באמת יהיה הרגע של הטרופית. כן, בואו. כן? עשו העתק מדויק. ראית את העצבים פה למטה? נכון, ראית
תראי את הצבים שם. איפה? יאללה, בואי נמשיך. אפשר פעם לנסוע ליד האופי? ניסע. אולי את זה אפשר לעשות. אבא אפשר ללכת איתך לים? איפה הנחש? הנה הגזע. הנה, הנה. הנה זה. או-אה, איזה יפה. ירוק כזה עם נקודות כחולות. מחקתי מלא תמונה. זה לא, אני צריך למחוק סרטונים. הדר? מה איתי? רגע.